ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שבו אני מדברת על חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, תחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על חרדה חברתית. קודם כל יש להפריד בין ביישנות לבין חרדה חברתית. ביישנות זה חלק מאופי של אדם. חרדה חברתית זו הפרעה נפשית שהיא לא בשליטתנו, והיא כוללת סימפטומים פיזיים שמשפיעים לנו על שגרת החיים. לא כל אדם ביישן סובל מחרדה חברתית, וגם להפך, לא כל אדם עם חרדה חברתית הוא בהכרח בן אדם ביישן. יש גם להבדיל בין חרדה חברתית לבין הפרעת חרדה לבין אגורפוביה. הפרעת חרדה זו חרדה שלא תלויה במסגרת חברתית. לדוגמה, חרדה מכישלון לא תהיה תלויה בהקשר חברתי. אני אוכל להיכשל במבחן ולחוות חרדה מבלי שאני נמצאת בסביבה חברתית. ואגורפוביה זה הימנעות ממקומות ציבוריים, מחשש להיות כלואים או להיתקע. לדוגמה, אם יקרה משהו מביך או אם אני אחווה התקף חרדה, אז הפחד להיות כלוא או להיתקע באיזה מקום מבלי אפשרות לברוח, זה אגורפוביה. חרדה חברתית, לעומת זאת, זה חשש מלהישפט באופן שלילי על ידי אחרים. אנשים עם חרדה חברתית סובלים מהפחד להישפט באופן שלילי, וזה משפיע עליהם יותר מאחרים. הם בדרך כלל יהיו מאוד מודאגים מאיך הם מצטיירים, או איך הם נראים בפני אחרים, והם מאוד יחששו ממה שאחרים חושבים עליהם. זה יכול להתבטא בחרדה מלנהל small talk, או חרדה מלפגוש אנשים חדשים, או חרדה מלהסתכל לאנשים בעיניים, חרדה מלנסוע בתחבורה ציבורית, חרדה מלאכול במקום ציבורי, ועוד דברים שכוללים סביבה חברתית שיכולה להעלות את הפחד שאחרים מסתכלים עליי ושופטים אותי. יש גם חרדה חברתית ספציפית שקשורה בהופעה בפני אנשים או בלדבר מול קהל. אנחנו מכירים את זה כפחד קהל או פחד במה, אבל זה גם יכול להתבטא בחרדה מלהציג פרזנטציה בישיבה בעבודה, או בחרדה מלשאת ברכה לפני אורחים. וזה גם משתייך לחרדה חברתית, אבל זה לא בהכרח אומר שאותו אדם יחווה חרדה מלפגוש אנשים חדשים. אנשים עם חרדה חברתית מבינים שהחרדה שלהם לא רציונלית, אבל זה לא עוזר להם. הם רק חווים יותר חרדה בגלל זה, והרבה פעמים הם גם חוששים שיראו עליהם את הסימפטומים, כמו הזעה או הסמקה, והחרדה בחברת אנשים, החרדה החברתית, בתוספת החרדה שיראו את התסמינים, יכול להוביל למצב של דה-ריאליזציה, כלומר, תחושה של ניתוק מהמציאות. מי שסובל מחרדה חברתית מרגיש כל הזמן את תחושת החרדה, במיוחד במצבים חברתיים. זו תחושה שמאוד משפיעה על שגרת החיים, ויש אנשים שכדי להתמודד עם חרדה חברתית הם שותים אלכוהול או משתמשים בסמים, וזה יכול להוביל לתלות והתמכרות. אבל יש דרכים לטפל בחרדה חברתית. יש הרבה שיטות טיפול שהן דרך שיחה, שעוזרות להתמודד ולהתגבר על החרדה החברתית. אפשר גם להיעזר בתרופות כדי להתמודד עם חרדה חברתית. יש כל מיני סוגים של תרופות, וההשפעות שלהן שונות אחת מהשנייה. יש תרופות הרגעה שגורמות להרפיה, יש תרופות שמשפיעות על כמות הסרוטונין במוח, ויש תרופות שמשפיעות על הסימפטומים החיצוניים של החרדה. לכן, לפני שאתם צורכים תרופה פסיכיאטרית, או מבקשים מרשם ששמעתם עליו המלצה, מומלץ לגשת לפסיכיאטר ולקבל המלצה לכדור שיתאים לכם ספציפית. תשאלו גם את כל השאלות לגבי ההשפעות ותופעות הלוואי, ותישארו במקף של פעם בחודש מול הפסיכיאטר. כי יש כדורים שתהליך הגמילה מהם מאוד קשה, וגם זה משהו שאתם צריכים לדעת לפני שאתם מתחילים לקחת כדורים. אז בלי להתבייש, תשאלו את כל השאלות וכמה שיותר, ותדעו שאי אפשר להכריח אתכם לקחת כדורים. אז אם קיבלתם המלצה מפסיכיאטר או רופא כלשהו, ואתם מרגישים שזה לא נכון לכם, אז אתם לא חייבים. ואתם יכולים לפנות למטפל אחר ולהתייעץ לגבי שיטות טיפול. טיפול תרופתי יכול לעזור לכם באופן נקודתי
או באופן מהיר יותר מטיפול של שיחה, אבל לטיפול שיחה יש יותר יתרונות בהיבט העתידי, ולטיפול תרופתי יש השלכות ותופעות לוואי. לכן אם קשה לכם ואתם לא יכולים להתמודד עם החרדה והטיפול הרגשי, אז אתם יכולים לשלב כדורים כדי שיעזרו לכם להתמודד עם הטיפול. אבל אל תסתמכו על הכדורים כפתרון לבעיה. חשוב לדעת ממה אתם סובלים בדיוק, מכיוון שברגע שיהיה לכם שם לתופעה, אתם תרגישו פחות חוסר ודאות, וגם אתם תוכלו לדעת יותר עם מה אתם מתמודדים, ולקרוא על זה ולברר לגבי זה. עצם זה שתדעו ממה הפחד שלכם נובע, זה כבר התחלה של הפתרון. אז אם אתם מתחברים למה שאמרתי ואתם חושבים שיש לכם חרדה חברתית, תתחילו לברר יותר לגבי זה ולגבי הטיפול, ואתם לא חייבים להישאר עם זה. אפשר גם לחיות אחרת. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. לחצו עכשיו יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון.